אנחנו נמצאים בביתם של משפחת טילמן. כאן אנחנו רואים טיפה יותר מקרוב את הזוג הנחמד. תוכל עכשיו להגיד לנו בקול שלך בדיוק איך קוראים לך, מה שם המשפחה, שם פרטי, כן? בבקשה. טילמן שמואל. כן. ותוכל להגיד לנו איפה אתה נולדת ומתי? נולדתי בדרור הופץ ב-1919. ולאיזה מדינה דרוכוביץ' הייתה אז שייכת? באיזה מדינה זה היה? פולין. מי היו ההורים שלך? איך קראו לאבא, לאמא? לאבא קראו שיה, יהושע ישיה, ולאמא קראו רחת, היה להם חנות. חנות למה? כל מיני דברים? כל מיני דברים. ואיפה גרתם בדרוכוביץ', אתה זוכר? בדרוכוביץ'. באיזה כתובת? לא זוכר. לא זוכר, אוקיי. רגע, מוכן באתם. כן, כן. אני גרתי בדרוכוביץ' ברחוב גרברסקה 2. כמה ילדים, כמה אחים ואחיות היו לך? 5 אחים. איך קראו להם? יוינה, מוישה, מכו, ארציק, שמי. וכולם עברו את המלחמה וחיים, או... נשארו בחיים. נשארו בחיים? לא. מושה ונחל נספו. מושה ונחל נספו? נספו במלחמה. ואתם הייתם משפחה דתית או חילונית? לא חילונית, מסורתית. מסורתית? וציונית? הייתה משפחה ציונית? אני ציוני שומר הצעיר. אז זה ככה זה בא לידי ביטוי, זה שהיית ציוני בגלל שהלכת לשומר הצעיר. וכן, אמרתי שאני הייתי בשומר הצעיר. מה עשיתם בזמן שנפגשתם בשומר הצעיר? מה היו הפעילויות? חברים שהגינו באים, היו שיחות, היו ריקודים. אתה זוכר עוד אנשים מהארגון, מהשומר הצעיר? אה? אתה זוכר עוד חברים שהיו איתך אה? בשומר הצעיר? יש אחד במרחביה, לושי גרול. מונדי גרול. מונדי גרול כבר אין. לא, אבל הוא היה. אתה רוצה, מי עוד היה? אבא שלי היה עוד, לא? אה? אבא שלי היה גם, לא? ויילר היה איתך גם? עכשיו, כל האחים שלך גם היו ציונים? כן. כן, כולם? כן. ואתה היית אח הכי גדול? אחד לא היה ציוני. מי מהם? איך קראו לו? מוישה. ובמה זה בא לידי? איך זה בא שהוא לא היה ציוני? בזה. תראי, לכל אחד יש דעה. כן. עד היום זה ככה. כן. והוא הלך לתנועת נוער אחרת? לא. אה, הוא פשוט לא השתתף בפעילות. ואתה היית האח הכי גדול? הכי קטן. אה, אתה היית הכי צעיר מכולם, השישי? יופי. ואיך היו היחסים שלכם עם ההורים? אה? איך היו היחסים שלכם עם ההורים? טובים מאוד. כן? היו, כן.
כן. ובבית היו איזה שהם מנהגים יהודים, קבלת שבת, חגים, דברים כאלה? היינו חמישה אחים ושניים הורים. זאת אומרת, כל שארוחה בשבת זה היה שמחה. עשיתם קידוש, הדלקת נרות בכניסת שבת? אמא. אמא הייתה מדליקה. כל יום שישי בערב בנובות. היו מסורתיים, היו הולכים לבית כנסת. ואתם, הילדים, גם הייתם הולכים איתם? כשהיינו קטנים, היינו הולכים. כן, היינו הולכים. כשהיינו יותר גדולים, הלכנו לבקר את אמא בבית כנסת בחגים. כן. וזהו. אז היו מלא. כן? כן, זה היו הרבה שנים, זה לא אתמול. כן, אבל היו באים הרבה אנשים, היה בית כנסת, היה מלא? מלא, מלא. היו לך גם סבים וסבתות שגרו איתך? סבא שלך או סבתא שלך גרו איתכם? איתנו בבית. לא? הם גרו בבית משלהם, לידכם? כל אחד אצלם. היינו חמישה אחים ושניים, שבע איש, זה משפחה. בכפר ליד טרוביץ'? הורים גרו בכפר, על יד טרוביץ', שלוש וחצי קילומטר. היה איזה כפר. כן. דריזיצה. אוקיי. שם היו. הסבא והסבתא שלך. כן, כן. היה לו בית יפה. כן. גדול. כן. בית מעץ? אה? בית מעץ? מעץ, לא עוזר, היה בנייה. ובתוך הבית שלכם, חוץ מכם, חוץ מהמשפחה, גרו עוד אנשים אחרים או לא? לא היה לכם משרתת או משהו? משרתת, עוזרת, שעזרה לאימא? שצריך היה, לא קבוע. לא קבוע? אז מי הייתה בעל? היא הייתה עובדת ביום שישי, ככה עוזרת. הייתה בעל גויה או יהודייה? גויה היא הייתה עוזרת? זה היה יהודייה. יהודייה? עוזרת יהודייה הבאתם? וכשהיית ילד, הלכת לגן ילדים? היה גן ילדים לא. אצלכם? הלכת לחיידר? לחיידר, כן. בחנות של הורוביץ? הורוביץ. של הורוביץ? שהיו דברים מברזל שם. כן? ואתה מכרת שם? עבדת במכירות? כן, כן. ועד מתי עבדת אצלו, אצל הורוביץ? עד שפרצה המלחמה? בסדר. לא. לא. היה עד שהגיעו ברית המועצות. ברית המועצות. אוקיי. אז עד אז עבדת אצל הורוביץ. ומה עשית בזמן פנוי? איזה בילויים היו אז? קולנוע, טיולים. היה שומר הצעיר. זה איך היה בילו? היה שומר הצעיר, ואני הייתי בא לתנועה הזו. וספורט היה לכם שם? ספורט עשיתם? ספורט עשיתי תמיד. עשו הרבה טיולים, עשו הרבה טיולים בקרפטים. לאן טיילתם? איפה לא טיילת? נו, תגיד לנו מקום אחד, איפה טיילתם? בקרפטים הייתם? בקרפטים טיילתם? אני הייתי מארגן את הטיולים לקרפטים. לקרפטים? לכמה ימים יצאתם? עד שבוע. כן, יפה. בנים ובנות ביחד? ביחד. יפה. אנחנו היינו פרוגרסיביים. כן, מאוד. ולאן עוד נסע?
נסעתם? לטרוסקוויץ נסעתם? לטרוסקוויץ נסעתם? זה היה קורות שבאו מחוץ לארץ, מכל ארצות, לנוח. בטרוסקוויץ. כן. ואתם גם נסעתם לשם? שם היה מים, נפטושיה. היו קוראים לו, והיו באים לשתות את המים, את הנפטושיה. זה היה מים מיוחדים? מים מיוחדים. לסטרי נסעתם גם? לסטרי נסעתם גם? לסטרי זה 28 קילומטר מדרום. יש עוד משהו בתקופה לפני המלחמה שהיית רוצה לספר לנו? מה לספר? אולי יש עוד משהו חשוב שאתה זוכר? שמואל, תספר שאתה פעם הלכת עם הרב לטיול ולא היה הורוביץ, לא רוצה לתת לך ללכת, ואתה בכל זאת הלכת, והוא פיטר אותך. נו, תספר את זה. תספר לרם. הוא פיטר אותי, אני הייתי עובד טוב, והיה לו חתן, היה עורך דין, שאני באתי לקבל כסף עבור עבודה. שהוא התפטר אותי, הוא הוסיף לי 10 לירות לחודש והשאיר אותי בעבודה. החתן שלו? כן. אתה זוכר איך קוראים לו? אני לא יודע, היה גבר יפה מאוד, והבת של הבית היה קטנה. כן. והוא כנראה רצה שמנת. יפה. אחר כך שבאו ב-39 רוסים, אז הוא היה לקורס פמושניקה משיניסטה. אז בואו תספר לנו באמת מה קרה ב-39 שבאו הרוסים, מה אז עשית, מה אז קרה איתך? אז מה קרה איתי? לא רצו לקבל אותי לעבודה. ציוני. הרוסים לא רצו לקבל אותך לעבודה? לא, לא. דווקא היהודים היו את היו זה שלא נתנו לי לתת עבודה. היהודים? היהודים. איזה יהודים? הם הפריעו. יהודים פולנים או יהודים רוסים? רוסים לא רצו לתת לעבודה כי הוא היה בשומר הצעיר. אז איך למרות זאת התקבלת לעבודה? אז איך קיבלו אותך בסוף? שאני הלכתי לעבודה אחרת. אני הלכתי לעבוד קשה, להיות ברוסית זה משנית, נהג קטר. קודם כל היה בקורס פמושניקה, לא מיד היית נהג קטר. בוודאי. אני נשארתי יחידי שנשארתי במקצוע. ואז התחלת לעבוד כנהג קטר. ולאן נסעת? לאן נהגת את הקטרים? איפה שצריך היה, עברתי במוסף. איפה שלחו אותי. ולאן זה הכי רחוק היה? לאן זה הכי רחוק? הכי רחוק זה היה צריכים לנוח, שלא לעבור את ה-12 שעות שצור היה להיות בתפקיד
יותר מ-12 שעות. אם הייתם יותר, הצטרכתי ללכת לנוח שם, אם לא חזרתי, לא במסגרת 12 שעות. איזה שאלה? לא הרבה ערים. הגעת למוסקבה? במוסקבה היית? אני עברתי במוסקבה אפילו. עם הרכבת? זה היה כבר בזמן המסקבה. אני עברתי במוסקבה מרכבת. וזה היה עד לפרוץ המלחמה עם גרמנים? עבדת ברכבת? ברכבת אתה עבדת עד שפרצה מלחמה עם גרמניה? עד 41? אני חושב שאני עבדתי אחרי זה גם כן. אחרי זה גם? בזמן המלחמה גם? בזמן שהגרמנים שלטו שם גם? כן. ואיך? שמואל, קודם כל, עוד לפני שבאו הגרמנים אתה הלכת לצבא. אתה הלכת לצבא. ממש אתה מספר שאתה הלכת לדוקטור וייסמן והוא שאל אותי, אתה רוצה ללכת לצבא? מתי הלכת לצבא? אתה זוכר? מתי זה היה? לא זוכר. אוקיי. אז, אבל אתה זוכר שהיית בצבא? אתה זוכר שהיית בצבא? איזה שאלה. אז ספר לנו קצת מה היה, איך היה בצבא. אני איפה שהייתי היה לי טוב. אבל אנחנו לא יודעים את זה, ואנחנו רוצים לדעת קצת איך היו החיים בצבא. זה היה צבא רוסי? אני בן אדם בריא, עד היום בריא. ככה שאני לא פחדתי ממשהו. ככה שלי לא היה קשה. זה היה צבא רוסי? זה היה צבא רוסי? כן. ואתה זוכר איך זה היה שבאו גרמנים? מה השתנה? שבאו גרמנים, מה השתנה בעבודה שלך? הגרמנים? הוא היה בצבא. אני לא הרגשתי. אוקיי. אתה היית אתה בצבא. ואחרי, מתי יצאת מצבא? זה היה אחרי המלחמה? כבר לא זוכר, באתי מיוחד. אני בתקופה ששוכח. כולנו שוכחים. מה לעשות, ככה זה. קשה לי לענות לכל שם. ברור, ברור. אבל אני בצד אני אספר. הוא היה בצבא, אחר כך בשנת 42 בערך. בשנת 42 היו צריכים עובדים שידעו ברכבת. הוא היה נהג קטר, והיו צריכים, אז לקחו אותו מצבא והוא התחיל לעבוד ברכבות. היו כזה, такая военная организация, колонна, такие паровозные колонны, которые должны были перевозить технику и хаялим. לחזית, ומחזית פצועים עד הסיביר. אז הוא עבד משנת 42 עד שנת 46 הוא עבד בכזו военная организация такая колонна, там мы познакомились, я тоже там работала. עד ב-46 הוא השתחרר. אז ככה היו צריכים, זאת אומרת ככה, שצבא האדום התחיל להתקדם והכל היה הרוס.
אז איפה היה צריך לחפש את הנהג, קטר, עוזר וכל הדברים האלו? הכל היה הרוס. אז בגלל זה זה היה נהג, קטר, אחריו היה קרון גדול, ובקרון הזה גר הצוות הזה ששירת את זה. אז הם היו יכולים לנסוע עד החזית. אז מחזית לקחו את הפצועים. לא, הם נסעו עד סיביר, אבל הוא לא נסע עד סיביר. ואחר כך שכבר היה סוף המלחמה, אז גרמניה היה הכל, לקחו את כל הדברים האלו, בתי חרושת, הכל. אז גם כן הוא עוד עבד, גם ב-45 וגם עד 46 הוא השתחרר בצבא, בא מדרוהוביץ' ושם התחיל לעבוד כמו נהג קטר. אנחנו התחתנו ב-47. בדרוהוביץ'. אח שלו, שנשאר בחיים, אחת נסע לפולין ב-45, ואף הגדול, יונה, הוא היה זם דירקטור, נפתנוי טכניקום היה בדרוהוביץ', אז הוא עבד, ואחר כך אנחנו גרנו שם, אני לא עבדתי, נולדו לנו שני ילדים, וב-57. אבל איפה התחתנתם? במשרד, ברבנות? התחתנתם בדרוהוביץ', וקוראים לזה זקס, משרד כזה. אז לא היה לנו חתונה, אנחנו באנו ממשרד הזה, מזקס, שתינו עם אח שלו ואשתו לחיים, וזה היה הכל. אבל איפה, נרשמתם איפשהו שאתם? נו, בטח. אז איפה נרשמתם? במשרד. אז המשרד הזה זקס? אני במשרד כזה לחפש איפה המסמכים האלה. זה היה המשרד של העירייה, של הממשלה? עירייה, כתוב לזה זקס. גם עכשיו יש אותו דבר בבית המועצות. באים למשרד, רק עכשיו עושים את זה יותר, באים עם העדים, באים עם פרחים, באים עם ה... לבושים יפה, כמו שצריך. ואז היה גם כן, היה לי בקושי שתי שמלות, כמו שאומרים. באתי עם שמלה יותר טובה, רשמו אותנו. עוד ברוך השם שקיבלו את זה, שהרבנות קיבל את זה בישראל. אז זה מה שרציתי לשאול, לא התחתנתם חתונה יהודית? לא היו רבנים שם בדרוהוביץ' אז אחרי מלחמה? לא היה למי ללכת? אני אגיד לך, אולי היו, אבל היה צריך לחפש, והיה צריך כסף, והיה צריך זה. לא הייתה קהילה יהודית תומכת שיכלה לעזור? לא, לא, לא. לא הייתה התארגנות יהודית? היו עוד יהודים שהיו לבית כנסת, אבל אנחנו לא... בן נולד ב-48, ובת הייתה נולדה ב-52. ו... אני זוכרת הכל, אבל אני לא יודעת באיזה שפה להתחיל, או ברוסית או בפולנית או בעברית. תדברי, אנחנו נבין. או בפולנית או בעברית. אז ככה זה היו חיים. הוא עבד, אני הייתי עקרת בית. שבוע היה פנוי, אנחנו גרנו על יד הרכבת ובעלי עבד ככה 24 שעות. היה ב-12 הלך לעבודה ולמחרת ב-12 הוא חזר, התרחץ ואכל ללכת לעיר. שם הוא פגש את החברים. חברים יהודים? פגש את החברים. חברים יהודים היו? יהודים. תהילו, אתה לא זכר דרוהוביץ', היה שם רטושה, ומסביב הרטושה יהודים וכולם, כולם מטיילים. אז הוא הלך, מטיילים שם, לפעמים שותים כוסית, וזה כל ה... האם ב-46
לא שקלתם לעלות לארץ או לנסוע לפולין? לא, הוא חלם רק. הוא רק תמיד, לפעמים הוא שתה קשית, אז הוא אמר, ארץ ישראל, איפה אתה? ורות את קרויטיס. היה הרד. תשתוק בבקשה, זה חלום, זה לא יכול להיות. ולא חשבתם לנסוע עם פולין, כמו, לפולין, כמו הרבה יהודים אחרים? אי אפשר. אח שלו אחד גר בפולין, בוולשיק. אז לפעמים קיבלנו מכתבים, הוא עבד שם, אנחנו פה. בכלל לא היה אפילו לחשוב, אפילו אי אפשר היה לחשוב שזה פעם משהו השתנה ומשהו. אחר כך היה קצת יותר קל, אז אח שלו הגדול ירשו לו לצאת לפולין, ככה לשבועיים, והוא חזר ואמר, אולי אנחנו נוכל לצאת מפולין. על ישראל בכלל לא היה דיבורים. אבל... ומה קרה? אחר כך שאנחנו כבר יכולנו לצאת, אז נורא פחדנו, נורא. ייתנו לנו לרצת, ובאיזה שנה עזבתם? טוב, התחילי כל המסמכים, זה היה ב-56, וחבר שלנו נסע כבר בסוף 56, ואנחנו בתחילת בפברואר 57 יצאו. ואחר כך שהיה מלחמת פה את הסיני בסוף 56. אז חבר שלו אמר לו, יש סרט עכשיו, אז ביומן יראו את משה דיין, ויראו את מלחמת, אנשים הלכו לסרט הזה, אולי 10 פעמים רק לראות את השתי דקות האלו ביומן. אז גם הלכת כמה פעמים, אז ראינו את איך אנחנו היינו גאים שיהודים ניצחו את זה, ואנחנו ברצון רק שמענו שאפשר לצאת, אז זה היה חלום שלו כל הזמן. נורמלי. נורמלי, כלומר, איך? נכדים... ילד, כמו כל ילד, הלך לבית ספר. הם גם הוא, הילדים שלי, השכלה גבוהה. ילדים, רשת כל, גם בן וגם בת הלכו לצבא. בן היה קצין, אחר כך הוא היה גמר טכניון, הנדסת מכונות, והבת הרבה שנים ברפאל. בת גם כן הייתה גמרה צבא, הלכה ללמוד באוניברסיטת תל אביב, והייתה עורכת דין, עבדה הרבה שנים בפרקליטות בחיפה ובתל אביב. עכשיו בן כבר בפנסיה, עבד 25 שנים ברפאל, יצא לפנסיה, הוא כבר בן 67. ובת אחר כך התחתנה עם אחד שעשה עסק, גרו 5 שנים במקסיקו, עכשיו הם גרים פה, חזרו, קנו משק וגרים בבית חנניה. עכשיו, מה עם נכדים? נכדים גם כן, אחת רופאה, אחת מהנדסת, גרים בקיבוץ, קנו, לא, היא עובדת לא בקיבוץ, היא עובדת במפעל בקיבוץ סאסה, מפעל אמריקאי, כמהנדסת, כגמרה טכניון, והם קנו, כמו שאומרים עכשיו, הקיבוצים מוכרים את האדמה. הם גם קנו אדמה בקיבוץ ובנים בית. ואחת
גמרה אוניברסיטה באר שבע עם בעלה, ועכשיו הם נסעו לארצות הברית, כי הוא למד בברקלי בקליפורניה. עכשיו גם גרים באמריקה, הוא רוצה לגמור את החובות. מה שהוא לקח את הלימודים, והיא עובדת באיזה לבורטוריה. היא ביולוגית, מיקרוביולוגית. במעבדה. כן, במעבדה. ושניים עוד בינתיים שום דבר. חמישה נכדות יש לה. חמש נכדות ונינים? נינים, חמישה נינים.